הם הכוכבים הגדולים בעולם. הם מופיעים על השערים של העיתונים הכי נחשבים. הם מוזמנים לאירועים הכי נוצצים. והישר מהשטיח האדום, הם מגיעים לערוץ דיסני. כל ערב בשבע יש לכם דייט עם סלינה גומז, דמי לובטו, דבי ריין, רוס ליץ' וקרש. הכוכבים הגדולים בעולם מגיעים אליכם הביתה. כל ערב בשבע, רק בערוץ דיסני.